צריכים למצוא מכנה משותף. אתם הבנתם, הוא משך את זה למרגש, אינטלקטואלי, אבל אז, עכשיו אני, אבל אז זה יכול להיות הסבר למה אנשים מחבבים אנשים. אבל למה אנשים נגיד מחבבים מסעדות? בגלל שיש שם חווה אינטלקטואלית? יכול להיות שכן, אבל הוא עכשיו, אתה צריך למצוא לי, לנסות לחשוב על רעיון, איזה דבר גורם לאנשים לחבב דברים באופן כללי. בלי, באופן כללי, מה גורם לבן אדם לחבב רכב? מה גורם לבן אדם לחבב מראה של מישהי? מה גורם לבן אדם לחבב לבחורה לחבב מישהו? מה גורם? ייחודי. אם נגיד בבן אדם מאוד מכוער, או נגיד היית באיזה מסעדה והראילו אותך בצורה ייחודית, אתה גורם, אתה מתחיל לחבב אותה? את המסעדה? אנחנו מעלים השערות. ואם נגיד יש משהו שמלא אנשים רוצים אותו ואתה לא רוצה אותו, לא, זה לא מחויב, נכון? מה לדעתך הפואנטה? מה העוקץ? מה הדבר שהוא זה שגורם לאנשים לחבב דברים אחרים? מי יודע מה התשובה? אם אתה יכול לך את הרצון שלנו. אז בוא נלך עוד צעד אחד אחורה. מה זה נקרא לחבב? מה זה לחבב? להרגיש רגשות חיבה. מה זה אומר? כאילו, לפני מה גורם למישהו לחבב משהו, מה זה החיבה הראשונה הזאת? עכשיו, מה זה החיבה הראשונה? החיבה בפשיטות, מה גורם לאנשים, מה זה חיבה? להרגיש טוב, זה כל הסיפור. אתה מחבב דברים שגורמים לך להרגיש טוב, ולא משנה למה. עוד פעם, כל דבר שיש בחיים, אתה מקטלג אותו במוח, האם אני חושב שהוא עושה לי טוב, או חושב שהוא עושה לי רע, זה כל הסיפור. ואם אתה חושב שהדבר הזה יכול לעשות לך טוב פעם נוספת, אתה מחבב אותו. אם אתה חושב ש... עכשיו ניתן דוגמה. חכה, תראה, נגיד שאתה מחבב, תרכז, נגיד שאתה מחבב בחורות, לא דווקא אתה, אבל בהיגיון כדי להסביר עד כמה זה עובד, נגיד שאתה מחבב בחורות שנראות גבוהות, נגיד, מניח. למה אתה מחבב בחורות גבוהות? לכאורה, כי מה אמרתי? כי אתה חושב שבפעם הבאה זה יגרום לך להרגיש יותר טוב. אבל עדיין למה אתה מחבב אותה לזה שהיא גבוהה? למה? כי אתה מייחס משמעויות מסוימות לזה שהיא גבוהה, ואז אם אתה חושב משהו מסוים עליה ביחס אליך, ואז הוא גורם לך להרגיש טוב עם עצמך, ולכן אתה מחבב את איך שהיא נראית. בסופו של דבר, אתה מחבב דברים שגורמים לך להרגיש טוב, אבל שאתה חושב שיגרמו לך להרגיש טוב פעם נוספת. זה החוק. וזה נכון לגבי כל דבר שהוא, לגבי כולם. זה הבנת? כן. מה הבנת? כשאתה מחבב דברים שגורמים לך להרגיש טוב. אם הם יגרמו לך להרגיש טוב. אתה מחבב אותה, אם יגרמו לך להרגיש טוב. אתה תרצה להיות מלחיצתם פעם נוספת. עכשיו בוא נחזור לשאלה הבסיסית יותר. כיצד לגרום לבן אדם לחבב אותך ב-5-10 דקות של שיחה? תשובה. תנסה ב-5-10 דקות של שיחה לגרום להרגיש כמה שיותר טוב. וזאת התשובה האמיתית. אבל איך לגרום לו להרגיש טוב, זו שאלה אחרת. אבל קודם כל בראש, פה, צריך לשבת לך, איך אני גורם להוא להרגיש כמה שיותר טוב. כשאתה הולך למסעדה נגיד, נגיד, יש מסעדה שמשקיעה באיכות של האוכל, יש מסעדה שמשקיעה בתפאורה, לא יודע מה, ויש מסעדה שמשקיעה בחוויה. לאיפה תלך פעם נוספת? להוא שמשקיע בחוויה. כי בסופו של דבר, אתה תחליט אם לחזור או לא לחזור, לא לפי מה שאכלת, לא לפי הזה, לא לפי המחיר, לא לפי כלום. לפי כמה טוב הרגשת. אם זה היה לך מאוד זול, ויכול להיות שלא נהנית שם, אתה לא תחזור עוד פעם, אבל יכול להיות שזה היה יקר, אבל כל כך נהנית שם, שבסך הכל הסופי זה גרם לך להרגיש טוב, שאתה אומר, המחיר, דרך אגב הוא מקזז את תחושת הטוב. כשאתה משלם כסף, זה בעצם מקזז לך את חוויית הטוב. אבל בסך הכל הסופי אתה אומר, אוקיי, שילמתי X, קיבלתי חוויה כזאת וכזאת, לכן בסך הכל הסופי נוצרה לך חוויה בראש, ועכשיו אתה רוצה את החוויה הזאת עוד פעם. זה הסיפור. עכשיו, לכן כשאתה מדבר עם בן אדם, ואתה אומר, אני רוצה לגרום לו לרצות לדבר איתי עוד פעם, או לרצות לקנות ממני את המוצר, או לרצות מה שזה לא יהיה, או לרצות וכו' וכו'. השאלה שאתה צריך לשאול את עצמך, זה איך אני גורם לבן אדם השני להרגיש כמה שיותר טוב במסגרת ה-15 דקות שיש לך. עכשיו, איך אפשר לגרום לך להרגיש טוב? כמה שאלות. שאלה ראשונה לדוגמה,
אתה יכול להביא לבן אדם השני משהו. אם תביא לו משהו שהוא רוצה אותו, זה יגרום לו להרגיש טוב, ואז הוא יכול לחבב אותך, ויכול להיות שהוא יחשוב שאתה תביא לו עוד משהו פעם נוספת, ואז הוא ירצה לפגוש אותך פעם נוספת, נניח. עכשיו, אבל בוא ננסה להבין את המהות של הדבר. ודרך אגב, לתת משהו זה לאו דווקא בפיזית, זה גם יכול להיות מילה, מחמאה, רעיון. עכשיו, בוא ננסה להבין את המהות של איך לגרום למישהו אחר להרגיש טוב. אתה הבנת מה אני מחפש עכשיו? לחבב, זה על זה שאתה גורם להרגיש טוב, לחבב אותך, עוד פעם, גם פה יש חילוק, לחבב את הפגישה איתך, זה אם הפגישה איתך גרמה לו להרגיש טוב, לחבב אותך, זה אם הוא חושב שאתה גרמת לו להרגיש טוב. יכול להיות מצב שמישהו נהנה מהפגישה, הוא עדיין לא רוצה לפגוש אותך עוד פעם, כי הוא אומר כן, אני נהנה מהפגישה, וזה לא קשור אליו. אבל לא, זה נפגש איתו, זה אותו, זה היינו. לא, הוא עדיין נהנתי מהנוף, לא קשור אליו. זה נוף, זה סיפור אחר. אמרת על הפגישה. אני אתן דוגמה. אני אתן דוגמה, נגיד שהוא פוגש מישהו ונותן לו מתנה. יכול להיות שהבן אדם השני בראש יושב לו, נהניתי מהמתנה, או יושב לי מזה שהוא נתן לי את המתנה. מה שאני גם אמרתי את זה כבר פעם קודמת, בכמה וריאציות, שכשאתה רוצה לגרום למישהו לרצות אותך, אתה צריך גם ליצור להתניה במוח בין מה שאתה גרמת לו להרגיש טוב לבינך. הוא צריך לחשוב שאתה, שהטוב שלך תלוי בו. כלומר, אתה לא מספיק רק שתגרום לו להרגיש טוב, גם צריך לעשות את זה בצורה כזאת שהוא יבין רגע זה רק בזכות הבן אדם הזה, בלי הבן אדם הזה לא יהיה לי טוב. זה חלק מהעניין, אבל זה כבר יותר פנימה. איך עושים את זה ברמה המעשית, איך אתה יכול לגרום מישהו להרגיש טוב, וליצור להתניה שזה לא בגלל הדבר, זה בגלל שאתה נתת לו את זה. זו שאלה יותר מתקדמת, מה שנקרא. אבל בוא נתחיל מהבסיס. איך אתה גורם למישהו להרגיש טוב? אז מה השאלה נשאלתי? מה גורם למישהו להרגיש טוב? עכשיו אתה פוגש מישהו, אתה רוצה שהוא יחבב אותך? תגרום לו להרגיש טוב. איך לגרום לו להרגיש טוב? תשובה, בוא נשאל, מה גורם לאנשים להרגיש טוב? מה גורם לאנשים להרגיש טוב? באופן כללי, מה התשובה? אתה יודע מה התשובה? לא. אוקיי. מה גורם, הוא אף פעם לא מרגיש טוב, אז הוא לא יודע מה התשובה. אוקיי. מה גורם לאנשים להרגיש טוב באופן כללי? כאשר הרצון שלה מתמלא. בן אדם מרגיש טוב כאשר מה שהוא רוצה קורה. גם תורים לא עלינו מה זה, מרגיש טוב, והרצון מתמלא אותו דבר. נכון, אבל זה הגדרה, וזה מהות, צורה וכו'. עכשיו, מה זה אומר בעצם? שאם אתה רוצה לגרום למישהו להרגיש טוב, שלב ראשון מה אתה צריך לעשות? לבדוק מה הוא רוצה. שאלה. אתה פוגש מישהי, אתה רוצה לגרום לחבב אותך. עכשיו, מה אני אומר לך? יש לך 15 דקות לגרום לחבב אותך. אתה רוצה לגרום לחבב אותך, תגרום להרגיש טוב 15 דקות. אבל איך תגרום להרגיש טוב? תשובה, קודם כל תברר מה היא רוצה. קודם כל שלב ראשון, תברר מה היא רוצה. אם לדוגמה יש לה רגשי נחיתות או חסר לה פרגון, אז אם תחמיא לה, אז תיכול, זה יגרום לה לחבב אותך. אם נגיד יש לה איזה ספק מה לעשות בחיים, ומה שמציק לה זה הספק, ואתה תפתור לה את הספק, זה יגרום לחבב אותך. אם נגיד משעמם לה והיא רוצה סתם לבלות עם מישהו, יכול להיות שעצם הבילוי יגרום לה לחבב אותך. אם נגיד קרה לה איזה אסון והיא רוצה לשתף מישהו, זה מה שיגרום לחבב אותך. יכול להיות שאפילו בשיחה היא תחבב אותך יותר אם אתה לא תדבר, רק תקשיב לה. זאת אומרת שבעצם אתה צריך לזהות שלב ראשון מה הצורך שלה. מה שנקרא זיהוי צורכי הלקוח. שלב א', קודם כל מה הבן אדם רוצה. לפני מה אני נותן לו, מה הוא רוצה. יכול להיות שאתה לא רוצה לתת את מה שהוא רוצה, אבל קודם כל מה הוא רוצה. מה הבנת עד כאן? אני מסביר לך את החוקיות, כי אין פה משהו ספציפי. אם אתה רוצה לגרום לו להרגיש טוב, תגיד לו שלום. לא, אולי הוא לא, אז שאומרים לו שלום. יש פה מהות בתהליך. מה אתה מבין? אם אני רוצה לחבר אותי, אני רוצה לגרום לו להרגיש טוב, ואני גורם לו להרגיש טוב, אני רוצה שאני אמלא את מה שהוא רוצה. כמה שיותר, נכון? כמה שיותר, ואני רוצה לברר, מה הוא רוצה. יפה. עכשיו השאלה היא, זה איך מבררים? הבנו עד כאן? כן, מה בלבן רוצה? עכשיו איך מבררים מה בן אדם רוצה? אז אני רק רוצה לחדד שאתה לא באמת צריך למלא לבן אדם את מה שהוא רוצה, אתה צריך למלא לבן אדם את מה שהוא חושב שהוא רוצה. אבל
לפעמים אדם רוצה משהו אחד, והוא חושב שהוא רוצה משהו אחר, ואז מספיק שתמלא לו את הרצון שהוא חושב שהוא רוצה. השאלה היא כמה הוא חושב שהוא רוצה את זה, כי לפעמים בן אדם רוצה משהו ורוצה גם את ההפך. יש כאלה שרוצים שנגיד לדוגמה, בחורה נגיד, עוד הפוך, אבל נגיד בחורה, שנגיד היא נראית טוב, והיא רוצה שתחמיל על זה שנראית טוב, אבל היא רוצה לחשוב שאתה לא רוצה אותה בגלל שנראית טוב. לכן לא משנה מה תעשה, אתה מסנדל את עצמך. אם לא תפרגן על זה שנראית טוב, ותגיד מה, הוא לא חושב שאני נראית טוב? ואם תפרגן על זה שנראית טוב, ותגיד מה, הוא רוצה אותי בגלל שאני נראית טוב? כאילו אתה בכל מקרה דופק את עצמך איכשהו, ואתה צריך לדעת את זה, כאילו לרקוד כזה בעדינות. אותו דבר, אותו דבר גם בתחום אחר. נגיד, גבר שרוצה שהבחורה תחשוב שיש לו כסף, אבל הוא רוצה שהיא תרצה אותו לא בגלל שיש לו כסף. אז אם היא תפרגן על זה שיש לו כסף, הוא בגלל זה, אז היא לא רוצה אותי, היא רוצה את הכסף. ואם היא כאילו לא תתייחס לזה שיש לו כסף, הוא אגיד מה, היא לא רוצה לזה שיש לי כסף? מה, היא לא רואה את זה? סתם השקעתי, עבדתי כל כך קשה כל השנים. לכן, אנשים לפעמים, אני אומר שזה קצת יותר מורכב אפילו, כי לפעמים בן אדם עצמו מבולבל, והוא רוצה גם וגם. הוא גם רוצה, יש את זה הרבה פעמים, נגיד בזוגות, שהבחור, נגיד, רוצה שהבחורה תוביל, אבל הוא גם רוצה שהיא תקשיב למה שהוא אומר. כאילו זה כמעט לא משנה מה היא תעשה, הוא לא יהיה מרוצה. כי אנשים, יש להם קונפליקטים במוח. הם גם רוצים שככה, וגם רוצים את ההפך. ואתה, ככל שאתה נהיה יותר חכם, אתה גם יודע לזהות בזמן אמת, רגע, אתה נגיד מתחיל לתת משהו, אז אתה פתאום קולט שהבן אדם, רגע, הספיק לו, עכשיו הוא צריך את ההפך של זה. כאילו סוג של משחק כזה, אתה עכשיו, אוקיי, הבנת את הרעיון? מה הבנת את זה? לשמור על איזון, גם כשאתה מחמיא לו, שאתה רצה אותו. בדיוק, למה? כי לפעמים הבן אדם רוצה את ההפך בכלל. כאילו אני מדבר על מצב... אוקיי, עכשיו, אז בוא נחזור לשאלה הקודמת, איך לדעת מה הבן אדם השני רוצה? אז קודם כל, יש את התשובה הכללית, שאנשים, ככל שתבין יותר טוב איך המוח של אנשים חושב, ככה באופן כללי, אתה תבין יותר טוב מה אנשים רוצים. כאילו, יש את הרצונות הכלליים, כולם רוצים, נגיד, להרגיש שאוהבים אותם. כולם רוצים להרגיש שהם לא סתם חיים. כולם רוצים להרגיש שיהיה טוב. יש כאילו רצונות כלליים. עכשיו, אלא מה? שיש גם רצונות ספציפיים. לכל בן אדם, בכל יום, בכל שעה, יש הרצונות שלו מתחלקים. נגיד, אתה פוגש מישהו, דוגמה, ובדיוק היה ליום קשה בעבודה, אז הרצון הספציפי שלה כרגע זה שמישהו יגיד לה, אל תדאגי, לא יפטרו אותך. אבל איך אתה יכול לדעת שהיא רוצה את זה? איך אתה יכול לדעת שהיא רוצה את זה? ופה התשובה היא שזה כבר עניין של מיומנות. ככל שאתה נהיה יותר חכם ולומד יותר טוב להבין אנשים, איך אנשים חושבים, מה עובר לאנשים במוח, למה בן אדם אמר את המילה הזאת, למה אמר ככה, למה ככה, אז אתה מגיע למצב שכשהבן אדם מדבר איתך דקה אחת, אתה תוך דקה כבר לפי המילים שהוא השתמש, לפי מה שהוא אמר, לפי הסדר של המשפטים, לפי מה שזה לא יהיה, אתה יודע להגיד באופן כללי מה הוא רוצה, ואפילו באופן ספציפי מה הוא רוצה. ואז אתה מתחיל לשחק איתו משחק, ואתה מתחיל לתת לו את מה שהוא רוצה, ואז תוך כדי שאתה נותן את מה שהוא רוצה, אם הוא פתאום טיפה משנה, אז אתה כאילו מקווה, אתה כאילו מחייל את, מקייל את המערכת לפי הרצון שלו. מה שאני בעצם בא לומר לך, שאין בזה תשובה מוחלטת. אין תשובה אבסולוטית, אם אתה רוצה לגרום למישהו לחבב אותך, תגיד ככה. אין תשובה כזאת. התשובה הכללית אומרת, שככל שאתה תהיה יותר... תבין יותר טוב איך עובד המוח של אנשים, למה אנשים אומרים ככה ולא אחרת, מה המשמעות של המילים, ככל שתהיה יותר ערני וקשוב לכל מילה, איזה מילה אומר קודם, איזה מילה אומר אחר, למה זה, ככל שתהיה יותר קשוב, ככה אתה בזמן, ותדע גם לנתח את האינפורמציה הזאת, אז בזמן אמת, אתה יודע לנתח מה הרצונות של הבן אדם, ולפי זה, אם אתה רוצה לגרום לו להרגיש טוב, אתה פשוט מעלה את הרצון שלו. וגם את זה צריך לדעת לעשות, איזה משפט אתה יכול להגיד לו, שגם, זה גם צריך, ועכשיו אני אוסיף עוד דבר, שגם צריך לדעת לעשות את זה בצורה מתוחכמת. למה מתוחכמת? כי אם בן אדם אומר, היה לי רע בעבודה, אני רוצה לחשוב שלא יפטרו אותי, ואתה אומר לו, אל תדאג, לא יפטרו אותך. אוקיי, הוא אומר, וואלה, אני מרגיש טוב. אבל אם אז הוא אומר לך, טוב, אני גם מוטרד מזה שאשתי תעזוב אותי, אל תתרד, אל תהיה מוטרד, אשתך לא תעזוב אותך, דוגמה. אז הוא אומר, רגע, בן אדם הזה עובד עליי, הוא רק מנסה...
הוא כאילו כל מה שאני אומר לו, הוא אומר לי, הוא בודק מה אני רוצה, והוא אומר לי לשמוע. אז זה לא יוצא טוב. לכן צריך לעשות את זה מספיק מתוחכם, שאתה גם יכול להגיד לבן אדם את מה שהוא רוצה, בלי שהוא יודע שאתה אמרת לו את זה, כי זה מה שהוא רצה לשמוע. זה עוד יותר מתוחכם. זה שאתה שואל אותו מה מציע. לא קשור לזה עכשיו. אני אומר ברמה הכללית, בן אדם יכול להעלות רצון, בן אדם מספר סיפור, אתה מתוך הסיפור צריך לשאוב מה הרצון שלו, ואז אתה יכול לספר לו סיפור אחר, ובסיפור הזה לתת לו את מה שהוא רצה, בלי שהוא יודע שסיפרת לו את הסיפור, בגלל שהוא סיפר את הסיפור. כמו שבן אדם בא לפעמים להתייעץ על משהו, איתי נגיד, והוא לא אומר לי מה הוא רוצה. עכשיו, אני מבין מה הוא רוצה, ואז אני מספר לו איזה סיפור אחר, כדי לתת לו תשובה למה שהוא רוצה. למרות שהוא לא סיפר מה הוא רוצה, אבל בתת מודע זה מה שהוא רוצה. אוקיי? כן, מה את רוצה להגיד? אם יש ניגוד אינטרסים, כן, אני רוצה משהו ספציפי מגבר מסוים, והגבר הזה רוצה משהו אחר ממני. איך אני מביאה אותו למצב שהוא ירצה את מה שאני רוצה ממנו? אוקיי, היא שואלת אם נכון שזה מה שהוא רוצה, אבל היא רוצה משהו אחר. סתם דוגמה, הוא עכשיו לא בשלב רציני של החיים שלו, אני כן בשלב רציני. הוא רוצה רק סקס, אני בכלל רוצה כאילו רציני. איך אני משנה את זה? עכשיו, התשובה שלי היא שכרגע אנחנו לא מתעסקים בזה. למה? למה? כי הוא לא שאל איך לגרום למישהו לשנות את רצונו. הוא שאל שאלה מאוד ספציפית. איך אני גורם למישהו לחבב אותי? אם הוא היה אומר איך אני גורם למישהו להתחבר עליי, ואתה אומר לו, תקשיב, תבדוק מה אתה רוצה, ותראה אם הוא ממלא את מה שאתה רוצה. ואם הוא היה שואל אותי, ואיך אני יודע אם אנחנו מתאימים, הייתי אומר לו, אוקיי, בוא תבדוק באופן יחסי כמה אתה עושה את מה שהוא רוצה, כי היא רוצה, וכמה היא ממלא את מה שאתה רוצה. אבל הוא לא שאל את זה. הוא שאל שאלה מאוד ספציפית, איך אני גורם לה לרצות אותי, איך אני גורם לא לחבר אותי. זה מה שהוא שאל, והתשובה לשאלה הזאת היא אחת. תבדוק מה X רוצה, ותן לו את מה שהוא רוצה. גם אם אתה לא רוצה את זה. למה? למה? כי הוא שאל... בסדר, אז אנחנו נעשה את זה במסודר, בנפרד. קודם כל בוא נעבור אחד אחד. אוקיי, מישהו רוצה... כן, דבר. אם אני רוצה לומר רק את האמת, אותי עם עצמי, אני עושה תרגיל כמה שיותר להיות אמיתי, איך זה לא סותר את זה? שאני רוצה שמישהו... איך זה לא סותר או האם זה לא סותר? האם זה לא סותר? הוא שאל שאלה, בהנחה שהוא רוצה להיות אדם אמיתי, האם זה לא סותר את מה שאמרנו פה? תשובה, מהבית מסוים זה סותר. עכשיו לשלם את המחיר, מה אתה רוצה להכניף לו, או להגיד את האמת. עוד פעם, מהבית מסוים, תקשיב טוב טוב, לא אמרתי זה סותר, אמרתי מהבית מסוים זה סותר, כי מה אני בעצם למדתי אותו, איך להכניף לאנשים? איך לשקר ולגרום לאנשים לשמוע את מה שהם רוצים לשמוע, כדי לא לומר לך גם אם אתה שונא אותו בכלל. אוקיי? אני בעצם למדתי אותו איך להיות חליפן, צבוע ושקרן. אוקיי? למה? כי זה מה שהוא רצה. ופה הכל לגיטימי. אחד רוצה להיות אלוהים, אחד רוצה להיות השטן, הכל לגיטימי. אוקיי, רגע, רגע, לא משנה, לא משנה, שנייה. אבל בצד שני אני רוצה להגיד לך, שלמה זה רק מהיבט מסוים? כי כשאתה אומר שאתה רוצה להיצמד לאמת, זה עצמו שקר. למה? כי אתה מראש מגדיר שהאמת היא משהו מסוים, אז רגע, אני רוצה להיצמד לזה, רוצה להיצמד לזה. סליחה? גם ההפך של זה אמת, באותו מידה, גם להגיד לבן אדם הטיפש שהוא חכם, גם זה אמת. אתה אומר, לא, אבל אני רוצה להיות איש אמת, למה שאני אגיד לו שהוא חכם אם הוא טיפש? תשובה, אתה מצמד לאמת. האמת היא שכל מה שתגיד לו זה האמת מהיבט מסוים. נכון או לא, נכון? יפה. לכן להגיד, אני רוצה להצמד לאמת, אני לא יכול לדבר עליה, זה לא נכון. כי האמת האמיתית היא שלא משנה מה אתה אומר, זה האמת יחסית כלשהי. שקר, אתה יודעת? אז בסדר, לכן אתה בכל מקרה לא משנה מה אתה... גם אם תגיד את האמת, אתה משקר כי אתה אומר אמת יחסית, וגם אם אתה משקר, אתה אומר אמת יחסית. מה לגביה? עכשיו לגביה, אוקיי. עכשיו עד שם. שבת על מילה סקסית לא נותן. אוקיי, עכשיו, היא עד שם שאלה ספציפית, איך לגרום למישהו להתאים את הרצון שלו לרצון שלה. נגיד סתם דוגמה, מצחן בין המישהו. תראה לי מקרה כזה, מצחן בין המישהו. באת לקבוע את הפגישה, אני זאתי שיזמתי. הוא אמר לי, אני עייף, אני זה, מתאים לי... לא בא לי לצאת היום.
לגיטימי להיות אצלך, כביכול, או אצלך או אצלי. מה אני אמורה לעשות במצב כזה? עכשיו אני יודעת שאם אני אתחיל את הפגישה, אז לא תהיה פגישה בכלל. אם אני אסכים... בוודאות? כמעט בוודאות. אוקיי. עכשיו, אם אני אסכים מצד שני... רק לא רוצה את זה. כן, אם תסכים. לא שאני לא רוצה, אני מניחה שאת הסוף כבר אנחנו יודעים של הסיפור הזה, זאת אומרת, זה יכול להיות... ואת רוצה אותו או לא? אני רוצה אותו למשהו רציני. והוא רוצה את זה או לא? זאת אומרת, למשהו... רק פעמי, לא משהו חתן. והוא רוצה את זה או לא? לא יודעת. יש לי הרגשה שהוא רוצה רק משהו חתן. אוקיי, אז מה בעצם מהות השאלה שלך? זה איך לדעת מה הוא רוצה, או האם את לקחת את הסיכון, או אם את כבר יודעת שהוא לא רוצה, איך לגרום לו לשנות את רצונו? תראה, יש פה נגיד... רגע, אמרתם, יש פה הרבה היבטים. רגע, שנייה, אני רוצה להסביר. מהיבט מסוים, היא יכולה לשאול, אוקיי, אני יודעת שהוא רוצה משהו חד פעמי, איך אני גורמת לו לשנות את רצונו? שאלה נוספת שהיא יכולה לשאול, אני לא יודעת מה הוא רוצה, איך אני יודעת בוודאות מה הוא רוצה? היבט נוסף, האם שווה לי לבדוק מה הוא רוצה? יכול להיות פה הרבה שאלות. אז מה השאלה שאת שואלת הספציפית? השאלה שלי, מה אני אמורה לעשות בסיטואציה הזאת? האם ללכת לפי הקו שלו, ואז כתוצאה מזה אני יכולה... היא שואלת שאלה אחרת. היא אומרת, לא אכפת לי מה להגיד לו. השאלה העקרונית, מה לעשות בסיטואציה כזאת, בהנחה, שאת... לא טיפשה, ואת מבינה שהבחור רוצה משהו חד פעמי, ואת רוצה קשר רציני, והוא מנסה לדחוף אותך לחד פעמי, ואת רוצה למשוך את זה לרציני, מה עושים? לפרק את החבילה, בחורות, או לתת לזה צ'אנס. בסדר? אוקיי, מה עושים? תשובה. כל התשובות נכונות. תשובה. אם את שואלת אותו, הוא אומר שכל התשובות נכונות, ולכן את לא יודעת עדיין מה לעשות. אוקיי, יפה. עכשיו, אז מה התשובה שאני אגיד לך? התשובה היא כזאת. את צריכה לבדוק סיכון מול סיכוי. זה הכל. ולשים את זה למשקל מוזניים. מה הסיכוי שהוא רוצה, מה הסיכוי שבסוף יהיה לו איתך משהו רציני, מול מה הסיכון שתיפגעי מכך שהוא לא רוצה איתך משהו רציני. זה התשובה האמיתית. ואם את חושבת שיש סיכוי שהוא כן ירצה משהו רציני, יכול להיות שאחרי משהו חד פעמי, הוא רוצה משהו עוד חד פעמי, אז אולי פתאום זה יהיה משהו רציני. גם אופציה שקיימת. ואת יודעת שגם את מאוד רוצה משהו מאוד רציני, ואת חושבת שאם הוא ירצה רציני, את רוצה. זאת אומרת, וואלה, זה בחור שמתאים לקשר רציני. אז, ואת אומרת, אוקיי, ואם יהיה משהו לא רציני, אז אין בזה סיכון גדול. בסדר. אז שווה לך לקחת את הסיכוי תמורת הסיכון. אבל אם את במצב שאת אומרת, אני, אם זה לא קשר רציני בוודאות של 100%, לא רוצה יותר דברים חד פעמים, ולא רוצה להיכנס לסיטואציה הזאת, ולא רוצה להגיע לזה, ואם רק זה יקרה אני מתאבדת, ולא יודע מה. אז אל תקריא את הסיכון, תחתים אותו מראש. קשר רציני בלבד, כן או לא. חתימה. אם לא, לא רוצה. אז הקצנתי את זה, אבל הבנת את מהות הרעיון. זאת אומרת שגם נפגשת עם 1,000 דברים, לא 1,000, 10,000, וכולם רצו ממך קשר לא רציני, נניח. עכשיו את פוגשת את הגבר, 1,001, איך תדעי כיצד לפעול? תשובה, סיכון מול סיכון, עדיין זה נשאר אותו חישוב. אם את נואשת לקשר רציני, נואשת, ואת חושבת שתרגיש יותר רע מאם תישארי לבד, מאשר מאם תראי שעוד גבר רוצה איתך קשר לא רציני, אז את צריכה לקחת את הסיכון. תגיד, נכון שאולי אני עוד פעם מתאכזב שהוא לא רוצה קשר רציני, אבל אם אני לא אבדוק את זה, אז בכלל הלך עליי, כי עכשיו אני נשאר לבד. במצב שני אני יכולה להגיד, לא, אני לא מחפשת כל כך קשר רציני, לא דחוף לי, לא אכפת לי להישאר לבד, וגם לא אכפת לי אם זה יהיה קשר לא רציני. אז הוא אומר לה, בקיצור, בסופו של דבר, את צריכה לעשות סיכון מול סיכוי. מה אני אמורה לעשות בפגישה עצמה? כאילו ללכת לפי הראש שלו? אותו דבר, ואז היא אומרת, אוקיי, הבנתי, סיכון מול סיכון, יאללה, בוא ניפגש. אבל מה לעשות בפגישה? אז הבחור אומר לך שהוא רוצה, תשכב איתך, ואת לא רוצה, נכון? לא שאת לא רוצה, כי אם את לא רוצה, לא היה שאלה, אבל את אומרת, אני רוצה קשר רציני, והוא רוצה קשר יחסי. האם לתת לזה את הצ'אנס שאולי אם יהיה משהו חד פעמי, יהיה משהו מתמשך, כן או לא? בדיוק את התשובה שנתתי לך קודם, סיכון מול סיכוי, תבדקי מה את יותר לא רוצה.
לאבד את האופציה להיות איתו, או לשכב איתו כרגע. יש שתי אופציות. או זה הכל, ככה זה עובד. את יכולה להגיד, ממה, תראי, בכל מקרה תרגיש שירה ממשהו. אם תשכבי איתו, את מרגיש שירה שאת לא רוצה לשכב איתו. אם לא תשכבי איתו, את תרגיש שירה שאולי פספס את אהבת חייך. את עכשיו, מה תרגיש יותר? זה הכל. עכשיו, אם, עכשיו, ככל שיש יותר סיכוי שהוא אהבת חייך, וככל שאת יותר רוצה שהוא יהיה אהבת חייך, וככל שאת חושבת שיש יותר סיכוי שהוא בסוף יהיה אהבת חייך אולי, וככל שאת פחות סובלת מזה שאת לא רוצה לשכב איתו כרגע נגיד, אז כן, תלכי למה שהוא רוצה. ואם את אומרת, מה הסיכוי בכלל שהוא יהיה אהבת חיי, הוא לא רוצה, וגם אם הוא רוצה לא בטוח שאני רוצה, אין הרבה סיכוי, לא רוצה לשכב איתו, לא רוצה אותו. הכל הסיפור, אותו דבר בדיוק, תמיד זה אותו החלטה. תמיד זה עובד לפי אותו מנגנון, הבנת? מה את אומרת? מה הבנת? מה את אומרת? נתתי לך תשובה מדויקת, את צריכה להחליט מאיפה אני רוצה לסבול יותר, מזה שאני חושב שפספסתי אותו, מפסיקה עם הבונק. זאת האמת. זאת האמת. רגע, מה הבנת? רוצה להסביר מה הבנת? שלא משנה מה אני אעשה, זה... בלילה את צריכה לסבול למשהו. או ממנו, או במחשבות עליו. לא. מה לא הבנת? רגע, לא הבנת את זה? מה כן הבנת? אם הוא אמר שהוא רוצה... הוא לא אמר, כן, אמר. הוא לא אמר את זה בצורה גלויה, אבל ברמזים ש... לא, בוא נעניח שאמר. זה לא שגבר מראש אומר, זה לא שגבר, לא, זה לא עובד ככה, זה לא מראש שגבר אומר לה, אני רוצה רק את זה. הוא אומר לה, אני אפשרי, אבל היא רואה שהוא מושך את זה לכיוון אחר. אבל בוא נקשיב. ואל תבוא לבחר? למה? כי אליי, לא, רגע, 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 רגע. היא אמרה... ואל תבוא לי בחלום, כי היא יודעת שהוא בכל מקרה לא הופיע אצלה בחלום. אבל אם אתה יודעת שאם היא תגיד לו לא, הוא ימשיך להופיע אצלה בחלומות. זה שונה, ראית את ההבדל, כי היא אומרת, אתה לא רוצה קשר רציני, שלום, אל תבוא לי בחלום, אני לא זוכר את אפילו איך קוראים לך. אוקיי, לכן, היא אומרת, אני בכל מקרה לא סובלת מי אם אני זורק את אותו. אבל בהנחה שהיא אומרת... זה לא רואי, זה הוא שווה. אצלך. הוא שווה. אצלך. כרגע. כרגע אצלך ביחס לאותו אדם ספציפי, זאת אומרת, אני רוצה קשר רציני, הוא לא רוצה, אני נמוסד מי הוא בכלל. סבבה. אבל אצלה זה שונה. היא אומרת, אולי הוא ישתנה, אולי פה, אולי שם, אני כן רוצה, ואני רוצה שהוא ירצה, ואני רוצה במחיץ אותו למרות שהוא לא רוצה. אולי הוא לא רוצה עכשיו, הוא ירצה אחר כך, ואולי גם אני לא מספיק רוצה קשר רציני, אולי אני רוצה קשר לא רציני. תלוי, זה כל יחסי. מה אתה רצית לשאול? לא, כבר לא. רציתי לשאול משהו על ה... אם לא צריך לשחק את המשחק, אפילו שאני רוצה, אפילו שהכל, לשחק את המשחק לא הקלה להשגה. אפשר לשחק כל משחק שרוצים? לא, זה לא משנה, אפשר לשחק... לא משנה, אפשר לשחק... זה לא כל כך משנה איזה משחק משחקים. בסוף, הוא צריך להרגיש יותר טוב, ואת צריכה לקחת את הסיכון שאם הוא ירגיש רע הוא לא יהיה שם, ולבדוק מה את מעדיפה לסבול מזה שהוא לא יהיה שם, או מזה שתהיה שם כשאת לא רוצה שהוא יהיה שם. זה הכל. כן. זה תמיד יש את זה. נכון. הבשורה הרעה היא שגם אם ירצה קשר רציני ותהי איתו גם אז יש הפסד. בכל מקרה יש הפסד. כלשהו. אתם יודעים, זה כמובן כלשהו. כן. אמרת שאם אני רוצה לדעת מה בן אדם רוצה, אז זה עניין של מיומנות. יש את הדברים הבסיסיים, שבן אדם אומר לך מה הוא רוצה. או בן אדם מספר לך כמה רע היה לו בעבודה, מה הוא רוצה, שתגיד לו, תחמול עליו ותגיד לו, יהיה בסדר. אוקיי, עכשיו תמשיך, אבל יש את הדברים של המיומנות, שאתה כאילו צריך לקלוט, שהוא מספר לך כי ככה, זה כי ככה. דוגמה למה? לרובריקה של המיומנות? כן. אוקיי, מי רוצה לתת דוגמה? אוקיי, דוגמה למה? בוא תחדד, דוגמה למה? לך אתה קולט משהו מתוך משהו? כן. יש מיומנות? לא, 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 לא. איך רוכשים מיומנות? כדי שאלת אומרת, ואיך רוכשים את המיומנות? תשובה, על ידי שמנתחים כמה שיותר דברים שאנשים אומרים. מה אנחנו נגיד עושים פה? לוקחים, אנשים אומרים משהו ומנתחים אותו, למה אמרת ככה? למה שאלת ככה? למה פה? למה שם? ואז אתה כבר בזמן אמת, כשאתה רואה מישהו שמדבר, אתה כבר יודע שהוא אמר את זה כי הוא רצה להסתיר מפה, את זה הוא אמר כי הוא רצה להסתיר, אתה מבין?
פה אנחנו, מישהו שואל שאלה, אומר לו, רגע, למה שאלת את זה ככה? למה לא שאלת את זה אחרת? למה סיפרת את זה? למה לא סיפרת אחרת? ככה אתה, המוח שלך מתחיל להתפתח, שכמישהו אומר משהו, אתה כבר ישר אומר, אם הוא אמר את זה, אז ככה, אם הוא אמר את זה, אז ככה. אז התשובה לשאלה, איך מפתחים מיומנות? מנתחים, מנתחים, תהליכים, ועל ידי שאתה נותח את התהליכים, אתה בסוף מביא איך עובד המוח של הבן אדם. עכשיו אתה רוצה דוגמה, נכון? אוקיי, דוגמה ל... להפעלת המיומנות. אוקיי, מי רוצה את הדוגמה? יש עכשיו בטלוויזיה, דייט בחשיכה, נשארה את זה. אוקיי. רוב הבנות שם ישר אומרות מה כאילו מצפות. משפחה, ילדים, חבר, כאילו, כל אחד שטיפה מבין כאילו עניין, ישר מספר לה את מה שהיא רוצה לשמוע שם, בפגישה. כן, אבל זה מצב שהיא פשוט אמרה לך מה היא רוצה. טוב, מה את מחפשת? משפחה, ילדים, בלה בלה בלה, אז הוא אומר, אוקיי, מה אתה מציע? אני מציע ילדים, משפחה וזה. כאילו אומר את זה הפוך, זה שלא ישמע שזה באותו סדר. לא, לא, אבל בוא נגיד נלך על הדייט בחשיכה הזה. בוא נגיד נלך על הדייט בחשיכה. נגיד לדוגמה שאתה שואל מישהי, מה את רוצה? נגיד, ואז אומרת לך, אני מחפשת להקים משפחה, נגיד, אני רוצה להקים משפחה מסודרת, מה את יכולה להגיד, רוצה חיים יציבים, לא יודע, מה שזה לא יהיה. אתה מכך יכול להסיק שפחות חשוב לה משפחה, ויותר חשוב לה תחושה של היציבות. נגיד, למה כשהיא אמרה משפחה, יש בן אדם שיגיד אני רוצה להשיג משפחה אוהבת. יש בן אדם שיגיד אני רוצה משפחה כדי לממש את עצמי. יש בן אדם שיגיד אני רוצה משפחה בשביל המילה יציבות. יש בן אדם שיגיד משפחה בשביל משמעות החיים. לא יודע, עכשיו מתוך הצורה שהוא נגיד אמר שהוא רוצה משפחה. זה אומר, אם היא אמרה משפחה אוהבת, זה אומר שהיא מחפשת את האוהבת. כדומה, אז אתה יכול להגיד לה, דברים שיגרמו לה להרגיש שאוהבים אותה, נגיד. אם אומרת יציבות, אז אתה אומר לה יציב. אומרת משמעות, משמעותי. סתם דוגמה. אתה מבין עכשיו? כי בן אדם חושף, תוך כדי שהוא מדבר, הוא מספר עוד דברים, בלי שהוא שם לב שהוא מספר אותם. אלא אם כן, הוא מודע למה שהוא מספר. אבל רוב האנשים, כשהם מדברים, הם לא שמים לב מה הם מדברים. אז הם מספרים הרבה סיפורים, שהוא אומר, אני לא זוכר שסיפרתי, אבל אתה סיפרת זה בשביל שמת לב שסיפרת. הרבה פעמים בן אדם יושב ואומר לי משהו, והוא לא שם לב שתוך כדי שהוא אומר לי את זה, הוא בא לספר לי סיפור, ותוך כדי שהוא מספר, הוא מספר לי את ההפך בכלל. הוא כאילו מנסה לשכנע אותי במשהו, וכל מה שהוא מספר זה הפוך מה שהוא מנסה לשכנע אותי. והוא לא שם לב, הוא אומר, אבל אמרתי לך ככה. כן, אבל לא שמת לב מה אמרת, אתה אמרת כאילו, אם אתה תבין מה אמרת, אז סיפרת לי את ההפך. שזה גם כן טכניקה הפוכה. לפעמים אתה רוצה להגיד למישהו משהו, ו... אתה לא רוצה להראות לו שאתה אומר את זה, אז אתה אומר לו, אני אגיד לך משהו, ואתה אומר לו, הפוך, אבל בעצם אמרת לך מה שרצית להגיד לו, באופן מודע אפילו. ואז הוא אומר, כן, הוא לא אמר לי את זה, אבל אתה אמרת לו את זה. כמו? רק הוא לא שם לו שאמרת לו את זה. דוגמה למשל. כמו נגיד, אני לא אגיד לך ש. או, אני לא רוצה לשתף ש. אבל אתה משתף. לא משנה, זה כל מיני כאלה. או נגיד שאתה מספר, נגיד אתה רוצה להגיד, אני לא רוצה שתחשבי שאני ככה וככה בגלל שככה וככה. אז בינתיים סיפר שאתה ככה וככה, דוגמה. זה כל הקשקשות האלה, כאילו אתה אומר משהו אחד, אבל בעצם לא משהו עשו, כל מיני כאלה. יש פה משהו שלפני שלא נגעת בו, אז זה בכלל ליצור את האינטראקציה. וכשהוא רוצה לפגוש משהו ברבע שעה, אז יש את האינטראקציה, יש את ההתנגשות הראשונית, זה לפני בכלל שאתה יודע. עכשיו אם אין לך אומץ לעשות את זה, אז כל השאר חסר. עכשיו בוא נוסיף משהו מה שאומר, ההתנגשות הראשונית לפני השיחה היא ברמה הויזואלית. אם מישהו רוצה שומר ראש, אז ברמה הויזואלית צריך לראות כמו שומר ראש. אם מישהו רוצה, מישהו רוצה מישהו X, צריך לראות כמו X. למה? כי אתה בעצם ממלא את הרצון שלה, כאילו אתה יכול לדבר איתה דרך איך שאתה נראה, או דרך איך שאתה עומד, או דרך איך כל דבר. עכשיו, למה אני נתתי לו דוגמה כזאת? נגיד, אם מישהי אומרת משפחה אוהבת, משפחה תומכת, משפחה מפרגנת, משפחה יציבה, למה נתתי לו דוגמה כזאת? למה לא נתתי לו דוגמה יותר עמוקה? כי אפשר לתת לו מלא דוגמאות. כשהיא סיפרה לך ככה וככה, תשים לב שהיא אמרה ככה וככה, ואז ככה וככה, זה אומר שהיא מרגישה, אני אתן לך דוגמה, נגיד שמישהי מספר לך איך היה לך בעבודה, היה לי בעבודה, ואת נשאל הבוס שלי אמר ככה, וכל מיני סיפורים. אז פתאום אתה בעצם קולט שיש לה בכלל רגשי נחיתות ביחס לבוס שלה.
ואז אתה בעצם אומר לה, כן, נכון, וצריכים לפרגן לך על זה שאיך את עובדת, איך ידעת שהיא רוצה לשמוע את זה? כי בעצם סיפרה לך על הבוס שהוא לא מפרגן למישהו, אז הבנת שזה מציק לה, כי הזדהתה איתו, אם הזדהתה... עכשיו, למה אני לא נכנס לדוגמאות כאלה? כי זה דוגמאות יותר מורכבות. לדברים שכשמישהו מספר סיפור פשוט, מאחורי הסיפור הזה הוא מספר לך הרבה סיפורים. אבל בשביל הדוגמה, אני אתן לך איזו דוגמה קטנה, אבל ברמת העיקרון ככל שתיקח יותר תהליכים כמו שפה, ותנתח למה אמרת ככה, למה חשבת ככה, למה הבאת את הרעיון הזה, מה המשמעות שלו, אז בזמן אמת שאתה מדבר עם בן אדם, לפי הסיפור, אתה יודע על הבעיות הרגשיות שלו, אתה יודע על הצרכים הרגשיים שלו, אתה יודע אם הוא מעדיף ככה או הפוך. עדיין יש פה עוד משהו שצריך להתחיל לבדוק אותו בפיר, ועדיין לגבי ההתעקשות הראשונית, שאם בכלל אין את הפגישה הראשונית... אבל הוא לא שאל את זה. הוא אמר בהנחה שהקורא שאתה בפגישה הראשונית, איך לגרום למישהו לחבר אותך. אמת? אמת או לא אמת? אמת. אז מה אתה בא להוסיף? זה מה שאני שואל. אז מה אתה שואל? אז הוא שואל, אבל איך ליצור את הפגישה הראשונית? תשובה. קודם כל צריך קשר כלשהו. אם אלה נמצא בסין, אתה רוצה ליצור את הפגישה הראשונית, צריך לדבר איתו בטלפון. עכשיו, כדי לפגוש אותו פגישה ראשונית במציאות, אתה צריך לגרום לו לחבב אותך בשיחה הראשונית בטלפון. ככה זה עובד. או בכרטיס ביקור שלך באינטרנט. זה אותו דבר. זאת אומרת, שאני מסביר לו איך לגרום למישהי, נגיד, לחבב אותו, לדוגמה, זה נכון גם כשהוא מדבר איתה פיזית, גם כשהוא כותב כרטיס על עצמו, הוא גם מדבר איתה, הוא מדבר איתה בהתכתבות. ושם צריך להיות יותר מתוחכם, אתה צריך לכתוב משהו שיתאים למה שאתה חושב שאתה מחפש, כי כל אתה לך לדע מה היא רוצה, לכן צריך לכתוב בשפה של תרתי משמע, אבל אם זה תרתי משמע, יכול להיות שתגיד כן, היא לא תבין אותך נכון, יש לי תגיד היום, הוא מניפולטור, הוא לא אומר על עצמו כלום, לכן אתה צריך גם להגיד וגם לא להגיד, וגם להגיד שני דברים הפוכים, שלא עכשיו יש לנו תוסבך. יש עוד הרבה סיפורים. ואם הוא תובב מכי שלום... אם הוא יכתוב תרתי משמע, יכולה מישהי להבין אותו לא נכון. או שמישהי תבין, הוא כתב תרתי משמע כי הוא מעדיף להתחמק, הוא לא מניפולטור. לכן הוא צריך להגדיר, אבל אם הוא יגדיר, זה יכול לא לתפוס חלק. עם החלק ההפוך. סוגים של מינונים כאלה. מה שאני בעצם בא להגיד, שגם כשהוא כותב, גם כשהוא מדבר בטלפון, גם כשהוא לא יודע מה, זה הכל עובד לפי אותו חוק. אתה צריך לברר כמה שיותר פרטים על הצד השני, מה הוא רוצה, וזה גם את ההלכות הכלליות, מה בדרך כלל אנשים רוצים וכו' וכו', ולפי זה לגזור... עדיין אני חושב שיש משהו לפני זה. דבר, מה אתה חושב? רגע, לפני שאתה חושב שיש משהו לפני זה, על איזה שאלה אתה עונה בכלל? מה לא מספק בתשובה שאני עניתי? בין אחד. לגבי ההתנגשות הראשונית, אז לפני שאני בכלל חושב מה הוא רוצה, או מה הוא לא רוצה, אני צריך להיות לדעת אם אני מוכן להיחשב. יכול להיות שהפגישה הזאת זה כבר ההתאפשר הראשונית לא תצביע. השאלה, קודם כל, אני מוכן להיחשב. לפני שמה שהוא רוצה, אני רוצה, אם אני מוכן לספוק פה איזה אלבון. הוא הוסיף פרמטר נוסף. מה הוא מוסיף? שאם אתה רוצה, הוא מוסיף פרמטר נוסף, שלפעמים אתה מנסה ליצור קשר עם מישהו, אבל אתה מת מפחד שאולי לא תרצה, ואז אתה משתתק, וכל מה שלימדו אותך שכחת. אז הוא אומר, למה? כי אתה יותר מפחד מהנזק שיגרם לך, אם אתה פשל, אז אתה כבר לא, ואתה אומר, כבר אתה לא מדבר. אבל איך הסיכוי להתחיל לחשוב מה הוא רוצה, מה הוא רוצה? בסדר, בסדר, אז מה הוא אומר? הוא אומר שקודם כל תבדוק מה אתה רוצה, שזה להיות מאושר, אז תגרום לעצמך להיות מאושר, ולא להיות תלוי רגשית במה שמישהו אחר רוצה ביחס אליך. וכשזה יקרה, אז שתצטרף למשחק, אז תהיה יותר רעני למגבי מה שקורה. נכון. אבל זה לא הייתה תשובה לשאלה איך לגרום למישהו לחבב. מבית מסוים, זה כן תשובה לשאלה, כי אחד הדברים שאנשים אוהבים, אנשים שמשדרים להם שהם בטוחים בעצמם. למה? כי אנשים רוצים להיות בטוחים בעצמם. ולכן הם מעדיפים להיות ליד אנשים אחרים שבטוחים בעצמם. כי הוא אומר, אם הוא בטוח בעצמו ואני איתו, אולי גם אני בטוח בעצמי. לכן אם אתה משדר שאתה בטוח בעצמך, אז הבן אדם ממול אומר, רגע, אז אני גם לא בטוח בעצמך. אפילו נגיד מוכר, נגיד שאתה מוכר למישהו טלוויזיה, אתה מוכר למישהו טלוויזיה. הבן אדם בא לקנות טלוויזיה, הוא לא יודע מה לקנות. והוא גם מראש כבר חושב שאחרי שהוא יקנה, הוא לא ידע אם משהו קנה זה טוב או לא.
ולכן, אם אתה משדר לו שזאת הטלוויזיה, אני אומר, הוא כל כך בטוח בעצמו, אולי אם אני אקנה את הטלוויזיה, אולי גם אני בטוח שזאת באמת הטלוויזיה הכי טובה שקניתי. ואז אתה כאילו, הוא לוקח את הוודאות של המוכר, וממלא את החיסרון של החוסר הוודאות של עצמו. זה מה שדיברתי על המנהיגות. יש מאמר באתר המנהיגות שמסביר שהמנהיג זה מי שמשדר משהו בוודאות. למה נגיד, אם נגיד עכשיו תקשיבו למערכות בחירות, לדוגמה לכל הוויכוחים בין ראש הממשלה לתירוך המתווכחים, תשימו לב שראש הממשלה בדרך כלל נתניהו בדרך כלל מדבר, על, הוא אומר, לא, גם אם הוא משקר, אבל הוא אומר את זה כעובדה. זאת אומרת, זה לא משנה אם מה שהוא אומר זה אמת או שקר, אבל הוא אומר, עכשיו יורד גשם. גם אם זה שקר, אבל הוא אומר, עכשיו יורד גשם. ולעומת זאת, האחרים שאומרים את האמת, לא אומרים, עכשיו יורד גשם, אומרים, אתה יודע, לפי מה שאני רואה, לא יורד עכשיו גשם. מדברים בהיסוס. אבל בסופו של דבר, מה אנשים מעדיפים? את הרואה, שהוא אומר, שאומר ככה זה. גם אם זה לא נכון, גם אם זה לא נכון. אבל אתה אומר, טוב, אבל הוא כל כך בטוח בעצמו, אז אולי אם הוא בטוח בעצמו, אולי אם נלך הרב, אולי נהיה בטוחים בעצמנו, אבל בסופו של דבר, אתה בטוח שמה שאתה רוצה אין לך. כי מראש, הוא שהיה בטוח בעצמו, בטוח בעצמו בדברים לא נכונים. הוא אומר, ככה הוא עובדה. מה עובדה? אבל זה לא קרה, אבל הוא אומר את זה כעובדה. אבל זה שהוא אומר את זה כעובדה, זה לא... זה שאתה אומר, אין מסעית, זה לא אומר שהמסעית לא בדרך אליך. יש בן אדם שאומר, אתה יודע, נראה לי שאולי המסעית מתקרבת אליך. יש בן אדם שאומר, המסעית לא מתקרבת אליך. זה שהוא דיבר בוודאות שהיא לא מתקרבת, זה לא אומר שהיא לא תדרוס אותך, אם אתה תקשיב לו. לכן, זה בסופו של דבר מה שקורה. שאתה הולך אחרי הוודאי, ואז אתה חוטף מכה, בגלל שהוודאי היה לא ודאי נכון. כן. איך אתה יוצר את התנאיות של הטוב, כמו שאמרת, שהזכרת מקודם? תסביר את השאלה. הזכרת מקודם ש... שאני מגורל לרעיון טוב, אבל צריך להבין שהטוב הזה נגרם. זו שאלה מעניינת. אני אתן לך דוגמה. בוא נגיד שאתה מנסה לבנות קשר זוגי, ויש מישהי שמרגישה בודדה, נגיד. עכשיו אתה יכול לפתור לה, לגרום לה להרגיש לא בודדה בשתי דרכים. או שתגרום לה להבין שזה לא משנה שאתה בודד, או שתגרום לה להבין שאם היא תהיה איתך היא לא תרגיש בודדה. בשני המקרים, היא בסוף השיחה הרגישה פחות בודדה. באחד מהמקרים היא הרגישה שהיא לא בודדה בלי קשר אליך. וואלה נכון, לא קרה כלום שאני בודדה. במקרה השני, היא הרגישה שהיא לא בודדה כי אולי תהיה איתך. אני אתן דוגמה, נגיד שמי שאומרת אני כבר המון זמן מחפש זוגיות ולא מוצאת.